אתה רוצה לעשות את זה בישיבה? וואי, אני לא יודע. מצלם? כן. זה זז, נכון? זה מצלם. כן, כן, זה הולך. רק מסתכלת. שקט שם. בעדינות. מה זה בעדינות? זה אמור להישמר לך על הראש. תחשוב, אתה יכול להחליט עכשיו, לשים קסדה או לא לשים קסדה? קסדה. אבל קסדה זה לא משמעותי. אבל תחשוב, אם אני אשים קסדה, עכשיו אני אומר לך פה בפול ווליום, כאילו גם עכשיו, יכול להיות שזה כאילו יחתוך את הפנים גם. כי אני לא יודע איך זה יעבוד. תחשוב. עם קסדה אני יכול לעשות את זה מקיצה מפולה. מה את אומרת, דיינה, לשים קסדה או לא לשים קסדה? אין צורך. אין צורך. בלי כזה. בלי כזה. מה, זה נוראי, לא? טוב, יאללה. 1, 2, תצלמי את זה טוב, אבל. אני מקווה שנצלם, כן. זה היה כואב? ממש? ממש כאילו? וואו, אתם לא רציניים. אתם לא רציניים. למה אתם עושים את זה? אני אמרתי או לא אמרתי? אני אמרתי לך או לא אמרתי? אני חי. זה מה שחשוב. אתם רציניים אבל? אין איזה שבר בראש. אבל? רגע, למה להרוס גיטרה אבל? זה יפה, רגע, שנייה. האף שלי לא בלי אותו דבר. למה להרוס גיטרה? דם ויש... אמרתי לך יכול להיות יש לך בפנים רסיסים. לא, אבל אין לך דם, אני רואה. לא, אבל יש לו רסיסים. גם פה נחתכת. דם למי. למה רציתי לעשות את זה, למי? כי הוא מפגר ואני אמרתי לו לעשות את זה. למי, איך אתה מרגיש? רגע, ולמה יש לי גיטרה? לא חבל לגיטרה? לא חבל לגיטרה? לא. תקשיב, לא חבל. לא חבל לגיטרה. דיינה, מה את חושבת עכשיו? תגידי. אני מרחמת על למי. זה נוראי. למי בחור גדול וחזק. אבל עדיין... ככה למי, תחטא זה. מה, תסתכל אחורה. זה רסיסים של עץ, תקשיב. זה הראש של למי. זה פה. מה, אפילו לא תקנה לי משהו לשתות את זה? אני אקנה לך, אל תדאג. יואו, הולך להתפוצץ לו הראש תכף, אני אומרת לכם. אבל לא חבל לגיטרה ואתם זורקים אותה? היא לא טובה? עכשיו היא טובה. בבקשה, צלם את זה. את זה צלם, צלם את את מה? זה. את זה? כולך אדום. זה לא נורמלי, אלכס. את לא מבינה, הגיטרה מפוצצת כאילו. תקשיבי על הראש שלו, ואני מתייחסה לזה. וואי, אתה לא נורמלי.